בוא נלך לשוק. מה נקנה? את רוצה לשיר או נקרא סיפור? אז תשאיר לשיר, יאללה. אצל לי השוקה תרנגול קטן אקנה לי התרנגול התרנגול קוקו יזמר אדום אצל לי השוקה לב לב קטן אקנה לי הכלבה תרנגולת שמנה. כל היום בביתה על משכבה מתהפכת, היא כל כך שמנה שקשה לה ללכת. ובקומה השנייה גרה קוקיה. כל היום מהלכת עושה ביקורים, כי בניה גרים בבתים אחרים. בקומה השלישית חתולה קושית נקייה, מגונדרת. על הצוואר יש לה סרט. בקומה הרביעית גרה סנאית, בשמחה ונחת אגוזים מפצחת, ובקומה החמישית גר מר עכבר. אך לפני שבוע, הרס חפצה ונסע, איש אינו יודע מדוע או למה. כתבו דיירי המגדל שלט, תקעו מסמר מעל הדלת, וקבעו שלט בקיר. דירה? להשכיר. והנה בשבילים, בדרכים בכבישים, אל הבית באים דיירים חדשים. ראשונה באה נמלה, לקומה החמישית עולה, קוראת את השלט, פותחת את הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים מסביבה ומסבירים לה פנים. הנאים החדרים בעינייך, הנאי המטבח בעינייך, הנאי המסדרון בעינייך. אם כן, שבי איתנו הנמלה. לא אשב, למה? למה? אומרת הנמלה, השכנים אינם טובים בעיניי. איך אני אגור, אני הנמלה, בבית אחד עם תרנגולת עצלה? כל היום המשכבה מתהפכת, מרוב שומן? קשה לה? נעלבה תרנגולת והנמלה הלכה לה. הלכה נמלה בארנבת. חיש מהר עולה לקומה האחרונה. קוראת את השלט, פותחת את הדלת, עומדת בפנים ומסתה. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבה, מסבירים לה. הנאים החדרים בעינייך. הנאי המטבח בעינייך. הנאי המסדרון בעינייך. המסדרון? אם כן, שבי איתנו ארנבת. לא אשב. לא, לא, לא אשב. לא אשב.
למה? למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב פה עם ל-20 ענבות, עם קוקייה מפקירה הבנים, כל בניה גדלו בקינים זרים, כולם עזובים.